הדברים שאנחנו כמעט ולא מייחסים להם חשיבות שאנחנו בונים מחשב, זה המארז עצמו. בדרך כלל שמים לב לכרטיס מסך, ללוח M, איזה סוג של RAM, מה המהירות שלו, SSD, NVMe, SSD רגיל, וכך הלאה, אבל המארז עצמו אנחנו כמעט ולא שמים מחשבה. אז פרקטל דיזיין שלחו לנו את המארז שלהם, של הפרקטל דיזיין דיפיין 7 קומפקט, ורצו לראות מה אנחנו חושבים על המארז עצמו. האם שווה להשקיע את המחיר שלו, או לא שווה בכלל, והאם הבנייה בכלל נוחה בו או לא נוחה? אז בואו נדבר על זה. דיזיין דיפיין 7 קומפקט הוא לא כזה קומפקטי כמו שהשם מרמז. הוא אכן יותר קטן וקומפקטי מהדיפיין 7 הרגיל, אך הוא עדיין מארז בינוני, מיד טאוור, שיכול להכיל לוח M80X. זרקתי פה הרבה מאוד מונחים שאולי אתם לא מכירים, אבל בואו נרחיב על זה. אז מה זה בעצם ATX? ATX זה הלוח, גודל של הלוח M. זה רוב הלוחות M שאתם מכירים והסטנדרטים, זה הלוחות M הרגילים נקרא להם, שרוב השוק מוצף בהם. יש לנו לוח M קטן יותר, ITX, ולוח M גדול יותר, ה-EATX, שצריך את ה-Define 7 הרגיל כדי להכיל אותו. הדפיין 7 קומפקט מגיע בשלוש וריאציות שונות. הראשונה היא זכוכית שקופה, כמו שיש לנו פה. מגיע עם זכוכית מושחרת, וכמובן צד מתכת, אם אתם רוצים מארז שקט יותר, ולא ממש משנה לכם להראות את מה שנמצא בפנים. מהרגע הראשון שאתם מוציאים את המארז מהקופסה, אתם ישירות יכולים לראות את הפרונט פאנל בגימור המתכת המטלי היפהפה של הפרקטל דיזיין דיפיין 7 קומפקט, יחד עם הזכוכית בצד, וכל זה ממש משדר את התחושה של הפרימיום של המארז עצמו. כמובן שבפרונט פאנל תוכלו למצוא גם את החריטה היפהפייה של הלוגו של הפרקטל דיזיין, ובצד הקדמי עליון תוכלו למצוא את כפתור ההפעלה יחד עם הכניסות והיציאות של המארז עצמו. ישנם שני חיבורים של USB Type-A 2.0, שני חיבורים של USB Type-A 3.0, חיבור אחד של USB Type-C 3.1, וכמובן מיקרופון, אוזניות וכפתור הריסט. אחד מהדברים שאני הכי אוהב במארזים האלה של פרקטל דיזיין, ובמיוחד בדפיין 7 קומפקט ובמשיפיי 2 שגם עשיתי סיקור עליו, זה הקלות של הפירוק של המארז והיכולת כמעט לפרק את כולו לגמרי. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להושיט את היד שלכם לחלק האחורי של המארז עצמו, ופשוט למשוך את הידית הקטנה והבולטת שיש שם, ופשוט למשוך את הפאנל הצד החוצה. הפאנל הקדמי גם הוא נפתח בקלות, כל מה שצריך לעשות זה להסיר את המסנן של האבק מלמטה, להכניס את היד מתחת לחלק הקדמי ולמשוך בקלות, הוא מתפרק, וגם החלק העליון שלו מתפרק באותה צורה, ואפילו אתם יכולים להחליף בין הגימור האטום לגמרי, אם אתם רוצים, לבין גימור שהוא פתוח יותר לאוויר, כדי לגרום למערכת שלכם להיות טיפה יותר מעוברת, אבל קצת יותר רועשת. לאחר שהורדתם את כל הפאנלים, אתם יכולים בעצם להתחיל לבנות. הקנבס פתוח הזה שלפניכם פשוט מחכה שתתחילו לבנות בתוכו. החלק האחורי יש לו את הסידור קבלים, מספר אלמנטים של סידור קבלים שתוכלו להעביר בצורה נקייה וברורה את כל הקבלים שלכם דרכם.
בנוסף, בחלק התחתון של המארז תוכלו למצוא את המקום של הספק כוח שלכם, ולידו ישנו מקום לשני כוננים HDD 3.5 אינץ', שאני אישית אסרתי בבנייה שלי, בגלל שיש שם איזה בורג כזה שהפריע לי לבנייה עצמה, הוא הפריע לי להעביר את הקבלים בצורה נוחה וטובה, וזה ממש פשוט היה מעיק. זה אחת מהבעיות הבאמת היחידות שמצאתי במארז שהקשה עליי בבנייה, ומאחר ואני לא משתמש בכוננים של 3.5 אינץ' HDD, אלא רק ב-SSD 2.5 אינץ' ו-SSD NVMe, לי אישית לבנייה הזאת לא הפריע בכלל. המארז עצמו מתאים לכל הכרטיסים הגרפיים החדשים, כל סדרת ה-30 משהו שתרצו. ספציפית אצלנו אנחנו קיבלנו מג'יגאבייט ישראל את ה-3070 Ti לבנייה הזאת. תודה לכם ג'יגאבייט ישראל, גם על הלוח M וגם על הכרטיס הגרפי. ובאמת נכנס בלי בעיה, היה מספיק מקום. כרטיסים טיפה יותר ארוכים, אולי יצטרכו שתסירו את אחד מהמאווררים הקדמיים, שיהיו רק שניים ולא שלושה, אבל באמת שזה לא מפריע. יחד עם המארז עצמו מגיע בקופסה קופסה נפרדת נוספת, שמכילה בתוכה גם את החלק העליון הנוסף של המארז עצמו, בעצם חלק שנותן לכם מעבר אוויר יותר טוב ולא שטוח ששומר על רעש, וגם כמובן את כל הברגים הנחוצים שתצטרכו כדי לבנייה שעתידית לבוא. בואו נדבר זרימת אוויר. המארז עצמו מגיע עם מאוורר 140 מילימטר מקדימה ומאוורר 120 מילימטר מאחורה. אבל המאוורר הזה תומך עד שני מאווררים קדמיים של 140 מילימטר, כלומר 280 מילימטר, ושלושה מאווררים קדמיים של 120 מילימטר. תלוי בכם מה אתם מעדיפים. החלק העליון תומך שני מאווררים של 120 מילימטר, או שני מאווררים של 140 מילימטר. החלק האחורי תומך רק במאוורר של 120 מילימטר, והחלק התחתון של המארז גם הוא תומך ב-120 מילימטר. לעומת זאת, אם אתם רוצים להכניס רדיאטור, אז מומלץ לכם לשים למעלה רדיאטור של 240 ולא של 480, או בחלק הקדמי רדיאטור של 480 או 360. מה שיש לכם ומתאים לכם, החלטה לגמרי שלכם. אני אישית בחרתי לא לשים רדיאטור בכלל ולשים קירור רגיל, כי זה מה שהיה לי בצורך שלי. שימו לב הערה קטנה, כאשר החלפתי מהפאנל העליון של האטום לגמרי שמפחית את הרעש לפאנל שהמעוברר יותר, שאומנם נותן יותר רעש לאזור שלכם, אבל ממש ראיתי הבדל של 6 עד 7 מעלות של שינוי בחומרה עצמה. אז כן, פרקטל דיזיין עשו את זה שוב. אחלה של מארז, באמת שאני ממש אוהב את המוצרים שלהם. היה לי סופר נוח לבנות, במיוחד את החלק שאפשר להוריד את החלק העליון לגמרי, את הפאנל העליון והחלק העליון, כדי להגיע לחיבור חשמל הזה של הלוח M מהחלק העליון, להרכיב את המאווררים בחלק העליון שלו, ואז לחבר אותם פשוט. גם אם אתם שמים רדיאטור בחלק העליון, זה סופר קל כשאפשר להסיר את החלק, את הפאנל העליון שלו. ממש, אני נהניתי לבנות במחשב, במארז הזה, היה לי סופר כיף, סופר פשוט, סופר קל, והוא נראה יפהפה. הוא ממש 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 מתאים לכל עמדה שאתם יכולים לחשוב עליה, בגלל הגודל הטיפה יותר קומפקטי שלו מהאח הגדול שלו של ה-Define 7, ובאמת מרוב המארזים מיד-טאוור שאני מכיר. הוא ממש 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 בגודל טוב. בשורה התחתונה, המארז הזה מאפשר קלות של בנייה, גמישות רבה שנותנת לכם לבנייה שלה, וגורם לבנייה עצמה לראות פשוט נקייה ויפה, לא משנה איזה חלקים נמצאים בתוכו. בין אם אתם בונים את הבנייה עם דגש הזרימת אוויר, או על שקט, זה בהחלט מארז שצריך להיות ברשימה שלכם. תודה לחברת פרקטל דיזיין וליבואן שלהם בארץ CD-Log ששלחו לנו את המארז לסיקור. תודה לחברת ג'יגאבייט ששלחה לנו את הלוח M והכרטיס הגרפי שנוכל לראות עליו גם את הבדיקות וגם לבנייה היפה הזאת. ותודה רבה לארז מ-PC-Holic שעזר לנו גם ברם הלבן והיפה שהוא שלח לנו. אז חברים, אני הייתי שי, זה המארז של פרקטל דיזיין קומפקט 7. אל תשכחו לעשות לנו לייק, לעשות לנו סאבסקרייב וללחוץ על הפעמון כדי שתוכלו לראות עוד סרטונים כאלה.
אם מעניין אתכם לראות סרטונים כאלה, סרטונים של חומרה באופן כללי, או סרטונים של ביקורות על חומרה או פריפריה מסוגים שונים, תכתבו לנו בתגובות, אנחנו נשמח לשמוע מכם, אנחנו גם יכולים לענות על כל שאלה שיש לכם, אז נא לרשום לנו בתגובות כל דבר. אנחנו נמצאים גם בפייסבוק, באינסטגרם, ואפילו בטוויטר אם אתם רוצים. ועד הפעם הבאה, אני הייתי שי, יאללה ביי.